מציאות שהייתה קראת בינך ובין עצמך. שהדבר שאתה הולך לעשות אותו הוא נוח לך, הוא גם נוח לחבר שלך. אתה השפרת, אמרת, וואי, למדתי שאני צריך להיות מאנשים שנותנים. אני אתן במקום לקבל. כי הנוח הזה, לקבל, נוח לי, נוח לי עכשיו לקבל מה שרציתי, כן? זה נקרא לקבל, לעצמי, נוחיות, שמחה, לא משנה מה. החבר שלי, גם כן טוב לו, מה יחיה? סיפר לי ראש הישיבה, שאנחנו מדברים הרבה בנושא הזה, ומה לי? אחד הבכירים ביקש ממנו כסף, לא בסדר התמיכה. הוא נותן תמיד צ'קים, ואחרי שהוא דיבר בנושא הזה, שניתנה מלקיחה, הוא אמר ככה, אני, לתת לו מזומן, זה יותר קשה לי, כי אני צריך להוציא את זה מהמזומנים שיש, במקום אחר כך אני צריך לקבל מזומנים בקופה וכך הלאה. צ'ק זה הכי קל לי, נותן צ'ק וזה נגמר הסיפור. זה יוצא מהחשבון, מסודר וכך הלאה. אבל בשביל לא לתת עכשיו צ'ק, לא כולם יש להם את הטלפונים האלה, מפקידים דרך הטלפון, ברוך השם. זה יותר קשה, יותר מסובך, ואחר כך להוציא כסף מזומן מהבנק, אברכים צריכים לצאת וכך הלאה, יותר מסובך. אז הוא נקרא באותו רגע, הוא תמיד נותן צ'קים. באותו רגע, עשיתי כסף מהמזומן ונתתי מיד. סימן שעובדים. אם אדם נתקל בזה במשך השבועיים האלה, שלושה שבועות שדיברנו על זה, סימן שזה... וואי, זה נתון יפה ככה בראש, וואי, זה נפלא, נתינה, קבלה, מה שישאר בספרים של הרב שוורץ אולי, לא בשבילנו של הרב דסלר, לא בשבילנו. נכון, אני צריך לחוש את זה, לחיות את זה באותו רגע. אנחנו נתקלים את זה כל רגע בחיים. כל רגע בחיים נתקלים בדברים האלה, רבותיי, נתנה על קבלם. חשבונות האדם הם 24 שעות, מה יצא לי מזה? מה אני אקבל מזה? זה חשבונות האדם בעולמו. כל פעולה שלנו היא נתנה בקבלה. כל פעולה שלנו. צריך לשבור את זה. צריך להיות לפחות מאלה שאומרים, אני רוצה להיות מאלה שנותנים. כי מציאות חיי זה נתינה ולא קבלה. לפחות להעמיד את זה כסדר חיים, שאני רוצה להיות נותן ולא מקבל. נותן ומקבל, ולא מקבל זה לא רק עניין של לתת כסף ולא לקבל כסף. לתת חסף ולא לקבל חסף. זה כל החיים, זה כל הזמן. מילה טובה לפעמים. לחבר. אתה עוזר לו. אתה מרומם אותו. אמר, הוא ירגיש את עצמו יותר גבוה ממני. לא דבר, אני נע בקבלה. אני נותן, לא חושב מה אני מקבל. החיים שלנו כל כך מנובטים על עצמנו כל הזמן, על אגו שלנו, על מה שאנחנו עושים לקבל כל הזמן. על ההתעלות העצמית שלנו כל הזמן. בכל מישורים, בכל צד בחיים שלנו. וגם בבית כל הזמן. מה יצא לי מזה? אני מעלה אותו ולא אותי. צריך לקחת את זה. לחיים שלנו, ולבחון ככה, איך אנחנו מתנהגים באותו רגע, ואז להילחם קצת שזה ידקדק לנו טיפה אפילו, דקדק לנו. כמה אני היום, השעה הזאת, רק הייתי מקבל, מקבל, מקבל. זה דברים עוד עדינים גם כן, לא צריך דברים גסים במיוחד, לגנוב ולקחת לעצמנו, לא, לא. דברים מאוד מאוד קטנים. בבית בעיקר, בבית מדרש בעיקר גם כן. באנו שבוע שעבר בנושא של הרווח. והייתה פה זעקה גדולה מאוד, כן. איך אפשר לעשות רווח? בין מעשה למעשה. אין מציאות שאדם יכול לקלוט דבר מסוים, פנימיות של הדבר, אומר הרב, בלי רווח. זה אקסיומה. אין מציאות כזאת. נראה לנו שאנחנו קולטים דברים, מבינים דברים, אנחנו... זה מופנם אצלנו, הוא בפרח. זה כוס מלא שמתמלאת עוד ועוד משפחת. בשכל אדם יכול לזכור, הוא הבין. מופנם להגיע לתכלית, ואני קרבת אלפים טוב, כן? חסר לו.
חייב להקל את הדבר, להוריד אותו, חייבים לפנות מקום למקום, לדבר הבא. אנחנו כל כך בעולם של שטחיות וחיצוניות, שלא מרגישים את זה בכלל, שלא מרגישים בכלל שחסר לנו משהו. וכל העניין הזה של הרווח זה ליצור לעצמנו מרווח חיים, רווח, כיסופים לדבר הבא. רווח, בוא, ריק, כוס ריקה, מה אני רוצה עכשיו? למלות אותה. אז יש לי כיסופים אליה עכשיו. אבל אני מלא כל הזמן, מלא עוד, עוד דף גמרא, עוד, עוד גמרא מזה, עוד שולחן ערוך, עוד זה, עוד זה, דבר נפלא, אדיר ויפיו, כן. אבל זה כל מלא כבר. לא רוקנת. לא יצרת לך כיסופים בכלל לדבר. זה פלא שגם אין שמחה בזה? אין חיות בלימוד התורה? זה אחת הסיבות. אתה מלא. וגם זה הדבר. קשה, זה קשה, זה קריאת ים סוף, זה קריאת ים סוף, זה עבודה קשה ביותר. על זה אני אמר, זה היצירה שעשה פרעה לבני ישראל, לא נתן להם רגע אחד רווח. וזה עבודה של יצירה, לא לתת לנו שום רווח בחיים. עסוקים כל היום, מצוות, מצוות, מצוות. לימוד תורה, נפלא, אדיר ויפיו. עשה רווח בין דבר לדבר. כמה זה קשה. כמה זמן אדם לוקח לו לקום ולקחת את הבגלה ולאכול? חצי דקה, דקה. תעשה רווח ואל תאכל, אל תעשה שום דבר. קריאת ים סוף, לא יכול לעשות, חבל הזמן. יש הרשאה להגיד, חבל הזמן, חבל הזמן. לא, מה חבל, חבל הזמן שלי, עוד, מה יכול לגמור? אבל לקום לבגלה, 10 פעמים ביום, כן. לדבר על הב על דע, כן. זה רק מראה שהיצירה לא ייתן לנו, רבותיי. להבין שזה דבר ברומו של עולם של החיים שלנו. הרווח הזה, ליצור רווח בחיים. כל דבר ודבר. אנחנו קמים בבוקר מאוחר, אין לנו זמן להתפלל. אז עכשיו אני אעשה רווח בין ברכה לברכה, עכשיו בין ברכות השאר בקורן התורה אני אעשה רווח. מה בבין ליבן? מה חבל זמן? קמתי מאוחר לעצמי. כל החיים שלנו זה ככה. כל החיים שלנו, אין זמן, שום דבר. חבל כל רגע בחיים. אז גם זה לקחת את זה, דבר אחד קטן, לקחת. דבר אחד קטן, 24 שעות של עבודה של רווח בכל דבר ודבר שאתם עושים, לקחת דבר אחד. לא 5 דקות, לא 3 דקות, 30 שניות. 30 שניות, זה חס ושלום. מה עושה בזמן הזה? מה זה? מה עושה ברווח הזה, ב-30 שניות? אל תעשה שום דבר. אל תעשה שום דבר. תרוקן את עצמך, אל תחשוב שום דבר. אין מחשבות אפילו. אין. תשלוט על המחשבה, אין לך שום מחשבה. תרוקן את כל המחשבות שיש לך. וזה בשביל מה? בשביל מה עשית? צר לי שלא היית בשיעור בשיחה הקודמת. כן, צר לך שלא היית. ועכשיו נמשיך. מה נעשה? אומר הרב בנושא של זוגיות, מי פה רווק, יש לנו רווק, עוד רווק, עוד רווק. אז תלמדו לאבא, בסדר? תלמדו לאבא. תלמדו על מה אתם הולכים להתחתן. חתונה, אל תסבל כאילו, שלא תגיד שלא רוצה להתחתן אחרי הג'ו. אמרתי שהוא לא רוצה להתחתן עכשיו. זה הדבר הכי מתוק שיש בחיים. הכי מתוק שיש בחיים. המעלה הגבוהה ביותר של אדם זה, מציאותו, זה שהוא עובד בבית. אנחנו רוצים לעבוד בחוץ, בתורה. זה מאוד קל לעבוד בתורה. לא, אני לא מוכן לעבוד שום דבר. מי לומד? מה קרה? כיף, נכון? ללמוד. איפה התכלס? איפה העבודה המעשית שלך? בבית. בבית. עכשיו, זה התרגוליזציה. עשה מנבר דוקא, אומרים, להיות חייל מסרטים אי אפשר. כך גם אנחנו ללמוד תורה בלי ללכת לצאת לשטח ללמוד סרטים. אז אני יודע בסכר, אז מה? חמור נושא ספרים, קומפיוטר מלך לשניים, אז מה? מעלה גבוהה מאוד, חס ושלום, שזה זה בזה. אבל אם אתה לא מוריד זה למייסה, מה עשית? מה עשית? מה עשית? מה זה חייל? זה רואה סרטים, עכשיו רוצה להיות חייל, רוצה לראות. לא, פרקטיקה, עושים לשטח. אז איפה השטח שלנו? שדה הקרב שלנו, בבית. זה המקום שלנו.
ואחרי אתה לא מקבל תעודה, אתה לא מקבל שום דבר. לומד, לומד בלי לעשות שום תעודה, דוקטור, משהו. אין שום דבר. ולכן זה באמת המציאות היפה ביותר שלנו בחיים. אנחנו פספסים אותה הרבה פעמים בחיים. אחד הסיבות שאנחנו פספסים אותם, אנחנו שתלטנים, גאוותנים, חסרי סבלנות. אנחנו רוצים להכתיב את המציאות שלנו על אנשים שלנו. אנחנו חכמים, במיוחד אלה שלומדים תורה, שמונה בבוקר, שמונה בבוקר. יש כאלה פעמים בבוקר יש לנו סדר, גם צהריים יש לנו סדר, וגם בית יש לנו סדר. לא מעולה בחיים שלהם, אבל באים בביתה, יש להם גם כן סדר, שתלטנות על הבית. אנחנו אמר הדחרטה של הבית, אנחנו יודעים הכל. אנחנו לא יודעים שום דבר, לא קצה ולא מנה שום דבר בנושא של בית. בורא בובה מארץ. אדם שלא מכיר את עצמו, הוא כותב הרב, אדם שלא מכיר את עצמו, אמרנו לכמה פעמים, את הנפש שלו, איך הוא יכול לחיות, לחיות עם עוד נפש אחת בבית, שהיא שונה לחלוטין, לחלוטין, מאיתנו. איך? איך אפשר בכלל? ואנחנו, ברוב החיים שלנו, מכתיבים להם, משתלטים על האישה, בכוח, בזכות התורה, בהבנת התורה, וכך הלאה וכך הלאה. חוסר סבלנות שלנו בכלל. הפרה כותב ככה. הוא אומר, זאת ועוד, כל זמן שאדם אינו מבין את נפשו, או של בן או בת זוגו, הוא גם לא מבין שפת לשונו. אנחנו חושבים שאישה מדברת אותם, אנחנו מבינים אותה בשפה שלה. לא מבינים שום דבר. הייתי אומר לך את משפטים שאתה לא מבין מאיפה זה בא לך. אנחנו לא מבינים אותה. איך את אומרת דבר כזה? איך את נפגעת מדבר כזה לך? איך את מבקשת דבר כזה לך? לא קורה להם בחיים? לא משנה. נכון? אייף. קורה, נכון. קוראים מסכנים כבר איזה ירדה מהירח בכלל. מאיפה באת? מאיזה בית באת? בחורי סורס. פשוט לא מבינים את השפה שלה בכלל. לא מבינים. לא מבינים אותה בכלל. אנחנו לא מבינים את עצמנו, אנחנו מבינים בכלל את השני בכלל. זה פלא עצום. וכן אינו יודע את צרכיו. והרי הם כשני חרשים אלמים המנסים לדבר יחד, והיא לא תצלח. חרשים, אלמים, לא מבינים אחד את השני בכלל. בכדי שיזכה אדם שחיי הנישואיו יעלו יפה, עליו להשקיע זמן. אותה איזה דבר, אחד דברים שאנשים חושבים שלא צריך להשקיע זמן, יבוא הזמן הכל יהיה, אם הזמן הכל יהיה בסדר. מה יהיה בסדר? אני ארמוס אותה, אני אדרוך עליה, אני מאיים עליה בגיושים, אני אכניע אותה, זהו. ואז הכל יהיה בסדר בבית. אני יודע מה נכון, וזהו. רומסים. זה כמו שאדם לוקח שני אקדחים בבית ויורק על התקרה. כל הילדים, דום, אישה על הברכיים. כולם עושים מה שאחר את הבר אתה רוצה, מה שרוצח אתה רוצה. נגמר הסיפור. הוא הכניע את כולם. אבל זה בדיוק כמו לקחת אופטלגין. מה זה אופטלגין? יש כאב ראש, יש מחלה, מה עושים? לוקחים אופטלגין. חושבים שהאופטלגין עוזר. הוא משכיח את הכאבים, אבל המחלה עדיין קיימת. וזה התפרץ בגדול, התפרץ בגדול. הוא אומר, בכדי שיזכר שחייו נישואים יעלו יפה, עליו להשקיע זמן. אין לנו בית, אין שלום בית בבית, לא שלום בית תעשייתי, שקט, אפשר לבוכה, אפשר לתאונן, לא צועקת, לא שום דבר, לא בסדר, אני עושה מה שאני אומר, זה שלום בית. הוא בפרח, זה לא נקרא שלום בית. זה לא נקרא שלום בית, זה נקרא שקט תעשייתי כרגע שם. זה פחד, מהיריה, מהגירושים, מהזעקות. זאת אומרת, עליו להשקיע זמן, כן, להשקיע זמן, מחשבה ולב, על מנת להבין את בן ובת זוגו. הבנה נרכשת, אין מכוח התבוננות מחשבתית עם עצמו ואין דו-שיח בן ובת זוגו. אמרנו פעם, הרב לסלר אומר, אישה יכולה להתרגל לרוע של בעלה, אבל לא לרוע של חוסר המילה טובה, עד סוף ימיה.
כלומר, להתרגל לרוע של בעלה, היא תתרגל. אבל עדיין היא תהיה נצרכת למילה טובה. כלומר, בהרבה מקרים, זה לכל הנושאים שלנו באחרי נישואים, אישה תתרגל לרוע של בעלה, לכפייה שלו, לשתלטנות שלו, כן? אבל היא לא נכנעת בתוך ליבה באמת למציאות הזאת. היא לא מקבלת את המציאות הזאת בכלל. זה פגם אצלה כל החיים. זה פסע שהיא סוחבת אותו, יכול להיות שנים על גבי שנים, בעשרות שנים היא סוחבת את זה אפילו. פשוט ככה. אמרנו את זה כמה פעמים. אנחנו באים בפנים בטענות לאישה אחר כך, אחרי שנים. לא יודע, משהו שתבש את הבשכת לרדים. מתעצבני, מתעזל, לא מדבר ברור בכלל, לא כלל אין לסבור לידים. חולה. ואז צריך לקחת לרופא פסיכולוג, חס ושלום. בלי חולים, כדורים, להרגעה וכך הלאה. ואז צריך לשאור עוד הפעם, אני צריך לנסועים, צריך להתרדן, להתגרש. טיפש שכמוך, אתה גרמת את כל זה. אתה במועדך עשית את זה. הפצע הפנימי של האכול. כמה אתה חושב שבן אדם יכול להיות עם דבר פנימי, עמוק, פגוע, ולסחוב אותו שנים? אדם לא יכול להשתנות בלחץ, אדם לא יכול להשתנות באקדח, רבותיי. שום ילד ושום בעל ושום אישה ושום אחד בעולם לא יכול להשתנות באקדחים. שום דבר כזה. אנחנו חושבים שאנחנו לא, מכות? אני בן תורה, חס ושלום, אקדחים, חס ושלום. פעם משם יוצא לי איזה זעקה ככה, קצת, אתה יודע, להעמיד את המכות, הדברים במקום, וקצת לפעמים אני מאיים קצת וזה, אבל זה בסך הכל מה קרה, מה עשיתי? אדם ישר לחלוטין, כל בסדר גמור. אתה מלמד אותנו שזה לא התפקיד שלנו לשנות. סליחה? הרב גם מלמד אותנו שזה בכלל לא התפקיד שלנו לשנות. נכון לחלוטין. מה כן אנחנו צריכים לחלוטין? מה אפשר כן לעשות? ללמוד. ללמוד, לרדת מהעץ הגבוה שלנו, מהשתלטנות שלנו, כן? לרדת משם, מתוך שאני מבין הכל ואני יודע הכל, כן? לשבת עם אישה. אתם יודעים מה עושים לשבת עם אישה? למה זוכר את זה? שיהיה איתי השתלטנית הרבה. ומה? אנחנו לא מבינים כלום, רק הם מבינים אותו. אני אסביר לך משהו. אני לא יודע, אבל יש אופק כזה של אישה, זה יכול להיות בסוף גמור, אני אסביר לך. כשאתה עושה את עצמך, אמרנו כמה פעמים בשיחות, אדם עושה את עצמך נצרך, אם מוכנים לעזור לך ולעשות הכל בשבילך. כשאתה מתנהג כשתלטן, גאוותן, לא אתה, בן אדם, כן? כן? אז גם היא תראה שהיא יודעת הכל. מלחמה, מלחמת הישרדות שלה. היא תראה לך שאתה לא בסדר, היא תראה לך שאתה לא כך וכך. אין חומות בזה. אמרנו כמה פעמים, הבית לא מסודר. אתה לא מסודר. נניח, אדם לא מסודר. היא רודפת לך, אתה לא מסודר. הוא אומר, אני כן מסודר. היא מחפשת בפינות כל מה שהוא לא מסודר. ומצלמת את זה אפילו. הוא מתעקח איתה גם כן. אני יכול להגיד דבר פשוט. אני באמת לא מסודר. גיליתי שאני לא מסודר, תעזרי לי. ברגע זה יש מריבות? אין מריבות, היא עוזרת לך. אנחנו אוהבים לעזור למסכנים. הרבה, במכוניות שאנחנו עוצרים. אז אחד בקש בך, תעשה לי ואתה לי מכנס, אם טעיתי, בטח, אני שר רוורס אחורה, אני אתן לו להיכנס. אז מישהו יעקוף אותי, ייכנס בפנים, או, כדור בראש. מה קרה? אני המסכנים. אבל יקח בכוח? אני לא אתן לו. אתה מבין? השתלטנות. לשבת, לרדת מהעץ הגבוה שלנו, לבדוק. שמעתי שהיום היה לך איזו התפרצות מסוימת. ראיתי ככה איזה משהו, רגשות מעורבים היסח, בשיחה שאמרנו, דיברנו, מה עשינו, לא משנה מה. אני יכול להבין מה היה? להבין. מה הרגשות עברו אצלה? זה לא הרגשות שלה, אני חושב שאנחנו מבינים. אנחנו לא מבינים. אני לא מבין מה קורה לך כגבר בגבר. אז על אחת כמה וכמה גבר לאישה, לא מבינים אותה בכלל, זה שפה אחרת, זה בן אדם אחר. זה עולם אחר. מה שכואב לך, לה זה לא כואב לך בכלל. רחוק שמיים בארץ. כמו אלה חסרי הדעת אומרים, תגידי לי את המילים האלה, אני רואה, אני לא נפגע מהדברים האלה, מה לא מצליחה להיפגע? שטות. שטות. כל כך לא נכון, כל כך זה בורות. תגיד דבר כזה בכלל, אישה.
לשבת, לראות. אני יושב איתה, אני יודע הכל, זה ברור לחלוטין. הוא לא ירד לרמה הזאת בכלל. לשבת ולראות. וואו. היא נפגעת מדבר כזה. אמא שלך לא נפגע מזה, אחיות שלך לא נפגעו מזה, אף אחד לא נפגע בזה, אשתך כן נפגעת בדברים האלה. זהו. מה זה שטותי לחלוטין? כן, זה שטותי לחלוטין. אני שטותית, אבל זה מה שנפגעת בחיים. תלמד. תלמד. לעולם לא תגיד את המילה הזאת. לעולם לא תעשה את הדבר הזה. שער רוצה דווקא שאני אעשה כלים. אשתי יקרה. כל אחד יש לו את הדבר המיוחד לו בעשייה בבית. אני יודע שאני צריך לעזור. בואי נחפש משהו משורך נשמתי שאני אוכל לעזור לך ותהי מרוצה מזה גם כן. קשה לי לעשות כלים. רוצה שנחליף את הסדינים, נחליף ספונג'ה בבית, לא יודע מה. אני פתוח לזה. כלים קשה לי. תדבר. תאמר. למה לא החליף שיחה? לברר מה קורה איתך בכלל? אדם נשוי 50 שנה ולא יודע, לא מכיר את אשתו בכלל בדברים הפשוטים, החיתונים האלה גם כן. לא מכיר. הוא נלחם בכוח! כל אישה יש לה את המסר של אהבה. כל אישה יש לה את המסר של אהבה. ולכל אישה זה שונה לחלוטין מאישה אחרת. אחד, פרופסור, כל שנה מביא לאשתו, קונה לה דברים יקרים מאוד. מכירים, מחליף את המכונת כביסה, מעשירים הכי טובים שהיה בעולם. מי קורא? כל דבר היה מחליף. וכל פעם לא הייתה מרוצה. לא הייתה שמחה בך. לא הייתה מרוצה, לא שמחה. למה? מה אתה אומר? הוא לא הביא לה את זה מכתב. מהמון המילים שהיא צריכה. מה? מהמון המילים שהיא צריכה, מה היא צריכה את כל זה? זה נכון באופן, אין לי כל דבר, זה נכון, זה נכון. אבל נניח שהוא אמר. ובכל זאת. אתה נפגעת מזה, אז אם כן נשמתה. וזה כל שנה חוזר. סיפור של הנפגעות האישית. כל שנה חוזר. למה? מה רעי לך? כאן זה מכיר חדש, זה הכי חדישה. תנור, מיקסר, כל שנה אני קונה הבית מלא וכלים הכי טובים שיש בעולם. לשמוע את הדעה שלך, את הדעה שלך. מה היא משקף אותה, מה היא צריכה? מה את אומרת? כל זה נכון, אתם אומרים. אבל שימו לב מה הוא קנה. שהיא תשתעבד יותר למטבח. לניקיון הבית, לעבודת הבית. למה? הפוך. אתה צודק. מכונה יותר טובה ויותר קל. אתה צודק. בן עושה את זה. ירון יקירי, אתה צודק במחשבה שלך כגבר. גם הוא חשב ככה. אבל אישה חושבת אחרת. מה אפשר לעשות? אשלח אותה לטיפול, מה? לא, לא. אשלח אותי לטיפול. מכלים עליה. לא, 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 לא. אני רוצה מתנה שמתאימה לי אישית לי. עוזרת יביא לה, מה יביא לה? לא, לא, אני רוצה... רבותיי, שמו אותו את ירון. זה אתם כולכם, רק ירון אומר את הדברים. הוא נציג של כולם. אז אם נמצא כאן ירון, צריך עם כולם. אתם צודקים, בסדר. הוא משקיע ונותן שיותר קל ויותר קל קל. אבל תבין, מתנה נותנים שיהיה טוב לשני. מה שהוא באמת מרגיש שהוא טוב לו. מה שהוא שמח בזה. לא מה שאתה חושב. הבנת? אדם, תביא זר פרחים לאשתך. זה לא עושה לה שום דבר. יש אישה אחרת תביא זר פרחים, תראה אחד תביא לבוא. וואו! נפח עולם בשבילה. וואי, זה אהבה. וואי, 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 וואי. לשנייה תביא הסדר פרחים עכשיו, גודל הדלת, תראו מה לא עושה לה. יש לה שפה אחרת, יש לה שפת אהבה שונה מאשר לכל אישה אחרת, לכל גבר. ואנחנו צריכים בשביל זה לברר את זה. מה היא אוהבת? תבין? אני צריך לברר מה היא אוהבת. ברעיון הזה של הדברים הלבנים, הנקורים של המחשבים הלבנים, וזה משהו עוד איזה ג'ואנס כזה שאנחנו, שאמרתי אותו.
אתה מביא לי מקרר שכולכם משתמשים בו, כן? יותר טוב, נכון, לבית שלי יותר טוב, כולם בבית וכך הלאה. אבל זה משעבד אותי, לעבוד עושה את זה. תן לי משהו אישי, לי, אישי, לי, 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 אישי. אני מניח שהרב מתכוון שאותה אישה... תאר לך שמחליף לך את המיטה, בסדר? מתנת יומי מחליף לך מיטה. אני רוצה משהו אישי שלי. תביא משהו לי. אני אשכרה בין הדברים. הוא דיבר על אישה בכללי, והרב מדבר על אישה ספציפית, שהיא לא נוח לה בדברים האלה. אבל אישה אחרת, ודאי שיכולה להנות מזה. אנחנו מסכים, אה? אישה תהנה מזה, אבל זה לא אישי שלה. כל אישה בעולם רוצה מתנה אישית. לא, יש נשים ש... כן, מאוד מאוד רוצות את זה במיוחד. נשכה למיקסר, בשביל להם שסבר קונה את זה השאלה. להימולדת הוא קונה את זה. תיקח אישה, תקנה לה מיקסר, או תקנה לה טבעת. מה היא תאהב יותר? תלוי איזה אישה. פשוט יש נשים שיעדיפו את זה. אני מבטיח לך, מבטיח לך. אני עושה קצת, קצת, קצת יותר ניסיון משלך, כן? שאישה תצא טבעת. זה לא משנה מה. זה אישי, דבר אישי. יש להם גם את המיקסר אישי. לא, המיקסר לא אישי. המיקסר זה... זה מתנה להולדת הרב. למה הוא קנה את זה? סתם שדרך. אתם מבינים את הבעיה שלנו? סתם שדרך. אני אסביר לכם. זה בדיוק מה שאנחנו מדברים כרגע. אנחנו מדברים בשכל שלנו, רבותיי, בשכל שלנו הכל נכון לחלוטין. מה זאת אומרת? קניתי מיקסר, חשבתי לעזור לך וכך הלאה וכך הלאה. אבישה בעומקה אומרת, אני רוצה משהו אישי שלי, לי, אליי. משהו שידבר ללב שלי. משהו שלי, בשבילי. מה שאתה בחנת ובעלת, מה טוב לי. אני צריך לברר את הדברים האלה. לא כל אישה אוהבת סמלה חדשה. הוא עושה אולי תרשית, אבל שאלה גם לא תרשיתים רוצים, רוצים משהו אחר, אישי, תברר. למנוע, ולוודא את הדברים האלה, תברר את זה לפני כן. אולי השלישי, יש לי אפשרות לקנות לך אולי את הבת יהלום, או מיקסר, מה היית רוצה? תברו, תברו אצלכם בבית. תברו. בסדר? אל תהיו כך בטוחים. אבל לכן אנחנו אומרים, אין, רבותיי, אין יותר נכון מזה, לברר את הדברים לשבת, לגלות את הדברים האלה. אנחנו חיים ביחד עשרות שנים, רבותיי, עשרות שנים. איך אתה יכול לחיות עם אישה בכפיפה אחת בבית ולדעת מה היא רוצה? איך אפשר? מה משמח אותה? אז כל אישה זה אחרת. את איבא שלך זה שמח משהו אחר. אחותך שמח משהו אחר. אשתך זה משהו אחר לחלוטין. כל אחד זה שפה אחרת לחלוטין. למה קשה לנו לשבת איתה? גאווה, גייבס, רבותיי, גייבס. שתלטנים, אנחנו יודעים, אנחנו מבינים הכל. תגיד לו למה שבאתי לך את המיקסר, תשתקי כבר. הלכתי, טרחתי, הבאתי. נכון, אני מאוד אוהבת את זה, טרחת ועשית הכל, אבל זה לא מדבר אליי כמו דבר אחר שאני באמת רוצה אותו. יש שם בבית, רק אם תעזור לה בדבר הכי קטן בבית, לא משנה מה, היא וואי, נהפך את כל הבית שלה, נהפך לה, מהבא. שפה אחרת יש לה. כל אחד זה שפה אחרת. אז מה כל כך קשה לנו? בסדר, יש לנו ויכוח עכשיו בינינו, בסדר? כל אחד שילך למנוע את הוויכוח הזה, שאלת אשתו, מה ישמח אותך? במיוחד בתחילת נישואים שלנו? אנחנו לא נסחוב את זה כל החיים שלנו, בלי לדעת בך מה היא רוצה, מה משמח אותה בכלל. מה זה? מה? דבר, דבר. יש כאלה עושות חיים כאלה. פעם שעברה הייתה לבד, עכשיו יש לך עזר כנגדך. הרב לא אמר להם את כל השיחה על הרב. יש כאלה עושות פותח את ידיך, מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, עושות חיים לא מגלות. מה לעשות? ואחרי זה יש לנו מתדלק. אבל לומדים. אישה יודעת בדיוק מה היא רוצה. כן, יש כאלה לא אמור. היא יודעת. ואנחנו צריכים, זו עבודה שלנו, להוציא את ממנה. גם חבר, אתה רוצה את במתנה? אין יותר נכון מזה מאשר שאדם יבחן. מה הוא עושה לנו? מה חסר לו? זה נקרא אדם אוהב. כולם קונים את זה, גם אני קונה את זה. שולחים משלוח מנות לפורים, עוד מעט מגיע פורים, גם אני שולח לשלוח בנגונות. אני אוהב את זה בכלל. את
אתה מביא לי סכין של סוכריות שם, אני לא עושה סוכריות האלה. מה אני אקח את זה, שם את זה מישהו אחר את הילדים, מביא את מדרש. אתה אוהב אותי? תחבס מנהל, אתה אוהב לי חצילים. קולה, גם קולה? חצילים וקולה, מודה. זה ברר. זה נקרא אהבה. זה כאחר יד לצאת לידי חובה, לתת לי מתנה, לשלוח מנות, לשלוח לי מתנה? לא. חמתי שהייתה רוצה לי מתנות, הייתה מיליון מתנות, עליה שלום, קטנות ביותר, קטנות ביותר. היה להם כסף, ברוך השם, אבל ידעו לתת תמיד מתנות קטנות, קטנות, אבל מלא הערכה, כי אתה מבדע מה אני רוצה, מה אני אוהב. עם כל עד בדיוק, מבררת עם אשתי, מבררת עם זה, מר, מה חסר, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, בדיוק להביא לי. איזה יופי זה. זה המתנות של 50 שקל. קטנות, אבל הכל היה בול. זה לא רק הערך של הכסף. הערך של המתנה זה כמה זה פוגע בי, כמה זה מתאים לי. איך אמרנו, נעליים, נעליים הכי יקרות בעולם, לא במידה שלך, אין לך שום דרך, צורך בהם, אין לך נע בהם. זה דבר פה. צריך לברר. אז נמנע את כל הבעיות האלה, ירון. נמנע אותם. אנחנו חושבים ככה, זה בדיוק, בדיוק מה שאנחנו מדברים כרגע. אנחנו חושבים אחרת מה שאישה חושבת, רבותיי. אבל מי שחברים חושבים, אנחנו חושבים אחרת. שיחות רבות אומר צריך רב, שהתקיים בין בני הזוג ודעות נפשם. שיחות. לא שיחות מה צריך לעשות. להכיר, שיחות נפש, להכיר אותה. אנחנו חושבים שמכירים אותה. לא מכירים אותה, רבותיי. עשרות שנים אני נשוי ועד היום אני לא מכיר את אשתי. ואני אומר לכם, בריש גלי, לא מכיר אותה. וכל יום אני מגלה משהו חדש. זה עבודה עד 120, זהו. השנים חולפות, גם משתנים, פעם רצה את הבתיה, לא משאר אותה משהו אחר. אישה, זה לא דפוס, אתם אותו דבר. זה היום שלנו בחיים, רבותיי. זה היום שלנו בחיים. לא משם, אתה שומע אתה, זה לא משם למחיים נשואים, לא משם. זה כיף, זה עבודה, זה נפלא. זה כיף, זה באמת, מי שעובד השם נהנה מזה. עובד השם נהנה מזה. הוא מרגיש, פעם היה לנו פה איזה שני בחורים שהכנסו אותם, הם הביתה, חוזרים בתשובה, לא עובד לנו כמה חודשים. אז בועז, קראו לו, בחיפה. והיה שומע ברדשות, ברדיו, שיש גלים בחיפה, גלים כאלה. היה לו, איך קוראים? זה רפסודות האלה, איך קוראים? גלשנים. גלשנים, גלשנים. וחולה גלשנים. והיה שומע שיש איזה גלים בגובה מסוים, כך וכך בחיפה. תוך שנייה אדם אדם מתעורר, לוקח את האופנוע שלו, טס לחיפה עם הגלשן שלו. מחכה לזה, וואי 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 וואי. ככה גם אנחנו צריכים לראות. כשמגיע אלינו עכשיו איזה סיפור כזה בבית, או זה תלוניים, או זה משהו, או זה בכי, איזה ניג'ס כזה, כן? לראות את זה כמו איזה גל, אתגר שמגיע לנו בחיים. איזה אתגר שהולך לנו לקבל שבחור כזה בחיים שלנו. מה שעובר זה בשבילנו בסופו של דבר. אז אומר הרב, שיחות רבות, שיחות רבות, שיחות נפש, לא להכניע, לשמוע, לשמוע, מה היא באמת זקוקה? פלא עצום, אמר לי פעם אחת, אברך, עורך בית ציון יקר. אמר, אשתי מוכנה להיכנס להיריון רק בשביל לקבל שלושה ימים מביטוח לאומי נופש. אז היום נותנים, היום כבר נותנים נופש, נכון? נותנים יום אחד מהבית חולים. אז היום נותנים שלושה ימים. אתה שומע? כך היה. בין אם אמר את זה בכך או אחרת, אני לא יודע אם זה בתקשתו, לא משנה מה, אבל זה מחשבה עמוקה של אישה. רוצה נופש. כמה זה חשוב, כמה זה חשוב. אפילו אנחנו לא יכולים לתת, אין לנו את היכולת לתת את זה. אבל לפחות לשמוע, תשמע, אני מגדל את הילדים בבית, קשה לי. קשה, זה קשה, זה קריאת ים סוף לגדל ילדים בבית. ועוד המסכנות שלנו גם עובדות. לזעת הפך הם לקחו גם את העונש שלנו, מתנדבות בעונש. ויש לנו טענות אליהם גם כן.
אין הכוונה אחרי שיחות בעל, על בעיות נפשיות, אלא הכוונה לדברים שיחות לימוד, שיחות הבנה, להבין כל אחד נפש זולתו, זולת זה, גם היא צריכה להבין אותנו, לשמוע מה מפריע לי, מה טוב, קשה לי, כך הלאה. ברור הדבר שבבית שאין מתקיימות שיחות מעין אלו, קיימים ויכוחים רבים או לחילופים ייאוש אחד מן השני. תורתם של שיחות אלו אינם רק הכרת הנפש או בן ובת זוגם, אלא פעמים רבות מתוך שיחות אלו האדם מטיב להכיר את עצמו באור בהיר יותר. רוב רובם של אנשים אין להם הבנה עצמית עמוקה לנפש האדם בכלל ונפשם בפרט. אצלנו, לא מנצמנו. וממילא חסר להם רבות מהכרת עצמם. שיחות אלו בני בני הזוג בכוחן לעזור לכל אחד להכיר את עצמו. הן מכוח כך שהצד השני יבהיר לו הבחנות שלא הבחין בהם בעצמו עד עתה. ומי יכול להציג לנו באמת את הפרצוף האמיתי שלנו? רק אישה בבית. אנחנו מפסידים מזה. אנחנו מפסידים. הגאווה שלנו לא נותנת לנו בכלל להבין שמשהו לא בסדר איתנו. ונשמע את זה ממנה? אני אמר את החרטה של הבית ונשמע את זה ממנה מה לא בסדר אצלי? וכך הלאה. הפסדנו. הפסדנו את החיים שלנו. אנחנו נלך עם זה כל החיים שלנו, בהרגשה שאנחנו בסדר, לא מוכנים לשמוע אותנו. מה זה קישינו עורף? מה אומרים? קישינו עורף? לא יכולים לקבל ביקורת, תוכחה. סתמנו לה את הפה, היא לא סבר אותנו. אנחנו? מה פתאום? והן מחמה של ידי עצם ניבון הדברים, הביאו את עצמו יותר. תכיר את עצמך. תכיר. תשמע, תשמע ביקורת. ביקורת זה הדבר הכי, הכי מועיל שיכול בעולם. כלי נפלא ביותר, רק אף אחד לא יכול לקבל אותו. אז אנחנו שואלים, למה האישה כזאת היא באה בצורה כזאת פזרנית של כספים? אם היינו אומרים לה ביקורת עכשיו לבעלה שהוא קמצן, אני קמצן? תבוא לבית מדרש, תראי כמה אני מפזר, תשאלי את החברים שלי, בכנסת, בעבודה וכך הלאה, מה פתאום? אז מה מביאים לו? אישה פזרנית. היא לא מוכיחה אותו. היא לא מוכיחה, במציאות שלה היא מוכיחה את עצמו כל הזמן. זה המציאות שלנו. כלומר, וזה אחת המתנות הנפלאות ביותר שישנם בני זוג, שפעמים רבות אנשים לא נוטים לנצלה בכלל, וזאת מכוח חוסר הבנה עד כמה נצרך אדם להכיר את נפשו ובן זוגו. לא מכירים, מפסידים. פשוט מפסידים חיים. זה לא עזור לנו שום דבר. רבותיי, נראה לנו שיותר קל לקחת שפחה איזה ערבית, או איזה פיליפיני בבית, יותר טוב. שתקי, אין לו שום דיבור, תעשי את עבודה שלך, זה הכל. אני פה בעל הבית, אני משלח בכסף, כן? תעשי מה שאני אומר לך וזהו. אל תגיד למה רצועה את כל הפסר, לא יש לנו שום דיבורים. זה בדיוק מתאים לאישה, שפחה. אל תגיד לי שום דבר בכלל בסדר. אני לומד, אני שומע שיעורי מוסר. פה רובן של הבעיות בשלום בית נובע לא רק מאי הבנה בן זוג, אלא אף מאי הבנה את עצמו, הוא לא מבין את עצמו בכלל. ויחכימו אנשים ויסכימו זאת. היו מתדפקים אצל חכמי התורה, אמיתיים. מהם גם חכמי נפש, לא חס ושלום פסיכולוגים. שהרב זועק עליהם זעקות מרות. זה פסיכולוגים יהודים שזה פרקי גוי. גוי אין נשמה. מה הם קיר? בגוף. פסיכולוגים, מה יכולים? אלה של פסיכולוגים של שיטה גוי. נותנים לך פתרונות של גוף כל הזמן, כי אין נשמה. אנחנו נשמה עם גוף. זה פתרון של נשמה וגוף ביחד. אין פתרון של נשמה לבד, אין פתרון של גוף לבד. כן, צריך את האיזון בין שניהם. הפסיכולוגיה נותנים לך פתרונות של גוף. כמו שאמרנו כמה פעמים, ילד צועק לך ואומר לך, אבא גנגו לי את האופניים. אז אתה יודע את האמת מה היא. וואי, יש גם רוח קוטג'. אתה יודע שבגלגול הקודם גנבו לו, הוא גנב אופניים, ועכשיו הם גונבים לו אופניים. אתה לא יכול להגיד לו. אני מדבר אותו בשפה שלו, הוא לא מבין את זה. זו שפה של גוף. גוף, אני אביא משטרה, אני ארביץ לו, אני אקיע אותו, אני אקח אותו, בסדר, לא גוף. הוא גוף. וככה גויים. לומדים מהם להכיר את נפשם. רבים הם אנשים משקיעים בממון רב, ללמוד מקצוע, במשך שנים. זה פלג, זה נכון. כמה אנחנו מוכנים להשקיע, אפילו פה בתוך מסגרת של הקודם שלנו, ללמוד אפילו רבנות, רבנות, כמה אתה מוכן להשקיע? בתחילת דרככם, לא עכשיו, כן? ארבע שנים, חמש שנים, נכון? הייתם מוכנים להשקיע על זה, להיות רב, לקבל מקצוע, לקבל משהו ביד. לא מצוחק כבודו,
נכון? אמרתי, בתחילת דרככם. כן. זה מה אני רוצה לשמור מהיון. אבל כמה בן אדם מוכן להשקיע ולמוד ללמוד את עצמו, ללמוד את אשתו, שהוא חי איתה 24 שעות? כמה? זה פלא עצום. כמה אדם באמת מוכן ללמוד את עצמו? אנחנו עומדים פה דע את עצמך עם הרב יורם. אני יודע שבהתחלה זה מין... לוקח זמן, כשאנחנו עושים לתוך העניין, דברים של פרקטיים, של חיים. אנשים מתיישים, שאומרים, התכנסות, פשטות, התכנסות, התכנסות. תכלס, תן לי משהו לעשות, תן לי משהו ביד, תן לי להרגיש משהו ביד. קשה לאנשים, אבל זה כזה עבודה. ככה מכירים את עצמנו בסופו של דבר. ככה הוא עבר. אולם מעטים עם אנשים משקיעים את אותה השקעה על מנת ללמוד את נפשם. הרב זועק את זרקות מרות מביאים בשם חז"ל, אדם שלא מכיר את עצמו רבותה לא יכול להתקדם בחיים. הוא לא יכול להתקדם בחיים. זה הכל חיצוני, הכל חיצוני. כשאנחנו אומרים חיצוני זה לא... זה הפוגם להיות אדם פנימי. פנימי, לראות דברים פנימיים בכל דבר בחיים שלו. לא את החיצוני של החיים. הוא אומר, כל מי שמכיר מקרוב את חכמי התורה, חכמי עבודה, יודע שהבסיס לכל עבודתם היה הכרת נפשם. והם השקיעו בכך זמן רב, בכוחות נפש, מרובים. זאת משום שהכרתם, שזולת... סליחה. וזאת משום הכרתם, שזולת הכרת האדם את נפשו, אי אפשר לו לבנות חיים פנימיים כלל. אי אפשר. זה פלא עצום, צריך להבין את זה. כמה השקיעו בזה חכמים בנושא של הכרת הנפש של האדם. נפש, נשמה, כל עונה של הכל, ירון, אני יודע, כבר קבלה גם כן, כל הדברים האלה, מה, מה, צריך להכיר אותם, זה לא רק נפש, רוח, נשמה, יחידה וכך הלאה, להכיר אותם, מה התכונות כלפיי בחיים, מה הם משפיעים עליי, איך אני מנווט אותם בחיים בכלל. מועצה יצואה לבני כל בן זוג, לקבוע זמן יחד, על מנת להבין אחד את נפשו ואת הנפש זולתו. ואז שיתרגלו בני אדם, בני הזוג, ללמוד כל אחד את נפש זולתו, כאשר יתקלו באי הבנה בין אחד לשני, לא יסתכלו אחד לשני, ישוחחו על שיחת נפש. להבין מה בדיוק יפריע לרעהו. גם כל זה שייך רק אם קיים ערוץ תקשורת תלויים ביניהם, ערוץ לימוד נפשם. לעצום כמה אנחנו שתלטנים, כופים את השני בדעות שלנו, באורך החיים שלנו, כופים עליה. זהו, לא רוצים את האמת. אדם שעושה התבודדות, יש לו עוד עצה אחת. בודד. יש לנו ויכוח בינינו? נכון? בוא נשים את זה לפני אבא. כן, דבר לפני אבא. מה את אומרת? את רוצה ככה? לקנות אותו חדש? אני אומר, לא רוצה אותו חדש. מה עושים? נשאל את אבא, נכון? תתבודדי על זה, ואני אתבודד. יש יותר יפה מזה? לבוקר יש תשובה מסודרת. לבוקר יש תשובה מסודרת הכל. מכניס לה בראש שלא צריך, מכניס לו שכן צריך, הכל. הכל מסודר. אז נהיה הפוך, כל אחד צריך לבודד. סליחה? אז נהיה הפוך. שמה? עכשיו לא משנה, מה שהתוצאה שבבוקר זה התוצאה, זה נגמר. אתה, אתם לא מתארים לעצמכם, אני אומר אתם מתוך ניסיון חיים. זה מעלה עצומה בחיים שלנו. אם אדם היה לו התבודדות, היה מונע 99.9 מכל הבא שלו בחיים בכלל. לא 99.9 מהבא שלו בחיים. אם אדם היה מגיע מזה שכל מצב של בחיים מכניס לי לפני השם, נוכח פני השם, מציג את כל הבעיה שאומר. אבל אנחנו אמרנו כמה פעמים, אדם יכול להיות שקרן לעצמו, שקרן לרב שלו, לאשתו, לילדים, לכולם יכול שקרן. תשים את אותו סיפור שלך בחיים, אותו ביקור שיש לך, לפנימי, לפני הקדוש ברוך הוא. תוציא את המילים, אותם מילים שאמרת לאשתך, אותם מילים, תגיד אותם. אתה לא תוכל להוציא אותם אפילו לפעמים, כי אתה יודע שזה שקר, שזו לא אמת אפילו. אמרתי שפעמים לא תוכל להוציא אותם. לא, לפעמים לא יכול להוציא, כי גם לא מציא את זה ליד אבא שלו, מה זה קשור? לא מציא את זה גם ליד חבר שלו, זה אומר שזה לא אמת. יכול להיות שהוא רוכה שזה אמת.
אבל לא נעיל להתכסדם על יד אחרים. אתה אומר את זה לקדוש ברוך הוא. כן, הוא יודע בדיוק מה אתה חושב. אבל יש לי דעה, בוא נתראה אם נגיד בדיוק חבר עמד מאחורי הדלת ושמע את מה שאני אמרתי, בסדר? אני אגיד לו את זה עכשיו? לא קשור. הרב דסלר אומר דבר עצום בחיים. כל דבר שאדם לא מסוגל לעשות פה בפני אנשים אחרים, כן? תדע שיש לזה דבר פגום. תחשבו על זה. כל דבר שאתה אומר אותו, שאתה רוצה איזה סתרי סתרים, נגיד אותו, לא מדבר על צד שאדם יש לשון הרע תועלת, זה רק הוא צריך לשמוע את זה, כן? זה מדבר על זה. אבל כל דבר שאתה לא רוצה שאחרים ישמעו אותו, יראו אותו, דע לך שיש פה דבר שאתה צריך לחשוב אותו פעם לעשות אותו. זה כלל עצום, תבדקו את זה. אדם רוצה לזרוק עכשיו משהו, זה גרעין מהפה שלו. סימן שהוא באמת לא עזור. מי הרואה אנשים שהוא לא זורק? זה האמת. למה אדם למשל הרב הנגיד הוא רוצה לאכול באיזה פינה בבית או לא משנה איפה, אז הוא רוצה שלא, שכמה שפחות יראו, אבל הוא לא עושה דבר, הוא לא עושה דבר פגום, הוא אוכל. מה הסבר הזה למשל? קודם כל, לאכול בפני אנשים זה דבר פגום. לא, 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 נגיד בבית שלו. ברעיון. כן, זה ודאי. לכן, זה שהוא עושה, זה בצניעות, בסדר גמור. אה, יפה. גם תגיד גם כן, שהם עושים ייחוד, זה בצניעות, זה בסדר, ודאי שיהיה. עוד הבא, זה ודאי שזה לא בסדר, לעשות בפרסיה. אז לכן, אנחנו עושים את זה בצניעות. אם היה לאדם את הערוץ הזה של הידברות עם הקדוש ברוך הוא, כמה היינו פותרים לעצמנו בעיות רבויות. כמה היינו פותרים לעצמנו בעיות. פלא עצום זה. את אומרת ככה, אני אומר ככה. אז נפגש מחר בבוקר. למה נרים? נפגש בבוקר. נכון? דברי עם אבא, אני דבר עם אבא גם כן. אני אשכנע את אבא, אשכנע את אבא גם כן. הכל מסתדר בבוקר, רבותיי. זה לא יאומן, זה מסתדר. מסתדר. אין את זה, לפחות לדבר אחד עם השני, לדבר. צריך להבין שהבית היהודי הוא מסכת ארוכה של עשרות שנים, פה אני יודע, נסכים. עשרות שנים. זו המסכת הארוכה ביותר. לא יקרו אני. זה המסכת הארוכה ביותר שקיימת, מסכת שעומדים אותה כל יום. כל יום. אין סוף של המסכת הזאת. לא נגמר הסרט הזה. הסרט לא נגמר. כל מה שהוא לא נגמר, סימן שיש לנו עבודה שם. אין זבנג וגמרנו, אין מציאות כזאת. אחרי לוקחים אותנו מהעולם הזה כבר. מקום העבודה שלנו זה בית. מי שחושב שיהיה לו, לא יודע, 50, 60, 70, 80, 120, 160, שקל, גמרנו, טועה. הוא ייקח אותו, גמר את התיקון שלו. לא צריך אותך. אין דבר כזה. מתחתנים, ילדים אחר כך, נכדים, קלות, חתנים וכך הלאה, כל העולם. זה גם אמרנו אותו. נכניס את הנושא של נתינה. המון המון יש מה לדבר בנושא של נתינה בתוך הבית. המון המון ויכוחים בנושא של נתינה. זה עובד לנו כל הזמן. הוויכוחים, מי יעשה את זה, מי יעשה את זה, מי ייקח, מי יעשה, יעשה כלים, כן, זה יעזור, כן, יעזור, כן, וזה, לא, זה, ייקח את הילדים וכך הלאה. אמרנו כמה פעמים, אסור שגבר יהפך לאישה בתוך הבית. אסור. אנחנו גברים צריכים להישאר במתכונת שלנו, גברים. אני אמר את דעתך של הבית, כן? היא אמר את דעתך של הבית, בנושא הגשמי של הבית. אבל ודאי שהיא יכולה לעזור לי בצד הרוחני, ואני יכול לעזור לי גם בצד הגשמי. אבל זה לא אומר שאני אהיה עכשיו בצד הגשמי, שאני אומר את דעתה של הבית. ואם אני אקח את התפקיד שלה, היא תיקח את התפקיד שלי. אסור לשנות את התפקידים שלנו. תפקיד ברור לחלוטין של המערכים, ודאי שאנחנו צריכים לצאת מתוך עצמנו ולעזור ולעשות מה שצריך לעשות בתוך הבית. אבל זה לא אומר שהמציאות שלי היא אישה. אבל זו המציאות שלה, גם להיות גבר בסוף הדבר. להיות במקום שלי, כמו שהרב הגאון מווילנה מסביר, כשאדם יוצא מהמציאות שלו, הוא הולך לדבר עם אנשים, אסור לו שהפנימיות שלו תצא החוצה כולה. כן, הוא הולך לדבר עם בן אדם. לא שומע תורה מסביבות נגיד, וכך הלאה. אני לא מוציא את כל הפנימיות שלי, מה שאני נמצא, אליו. להיחשף לרוע של העולם הזה.
אני מוציא חלק מהפנימיות שלי. העיקר אני משאיר אצלי פנימה, זו עבודה פנימית של אדם. אני מוציא חלק קטן כלפי השני. ככה גם פה. אני מוציא חלק קטן לעשות את הכלים עכשיו, בסדר גמור. זה חלק של ההתפשטות, העזרה וככה לבני אדם. אבל זה לא כל הפנימיות שלי. זו עבודה של פנימיות וחיצוניות שלנו בחיים. בית, בסופו של דבר, הוא קר של חסד עצום שלנו בחיים שלנו. אם היינו רואים אנשים אחרים ברחוב שצריכים לעזור להם, לא היינו אומרים לעצמנו, אבל אני היום, ולא יודע, אני אמשל, לימוד תורה הרבה יותר חשוב עכשיו שם לעזור בן אדם שנמצא עכשיו מסלים בחוץ, נכון? לא היית אומר דבר כזה, לא היית מיז לחשוב על זה בכלל. ובבית אנחנו מרשים לעצמנו להרגיש, זה ביטול תורה, זה ביטול תורה, זה ביטול תורה, זה ביטול תורה. הביטול תורה שיהיה לנו אחר כך, רבותיי, שאנחנו נותנים את היד שלנו באמת מה שצריך, הוא פי, פי מיליון יותר חמור מאשר עכשיו. ברוך הרבה. יש לך כוח.